נקרא את המשפט הראשון, משפט מאוד מאוד מעניין, ויש פה ביור של הרב קוק. אז המשפט הזה הוא כבר מעניין גם בפשט הפשוט, בלי הסברו של הרב קוק, ועם הסברו של הרב קוק, זה אף לרפן. כבר אמר החכם, כן? זה ספר, לא יודע מי המחבר שלו, שכתב את הדבר הזה, כן? שלא תיפרד הדאגה ממי שרוצה לעלות מעלה שלמעלה ממנו, ודבר זה יש לו כלל ופרט. אנחנו נעסוק בעמוד הזה את הכלל, את הפרט זה בעזרת השם ביום רביעי. אז אומר ככה, לא תיפרד, אז הפשט של דברי החכם הוא, אדם שרוצה להגיע למעלה, שלמעלה מהיכולות שלו, אז הוא כל הזמן ידאג. למה? כי הוא אף פעם לא יוכל להגיע. כן, הוא יהיה בייאוש תמידי, יהיה בצוון תמידי. ראינו בשיעור הקודם שחשבון נפש שמביא לעיצבון זה לא חשבון נפש טוב, זה חשבון גרוע. חשבון נפש אמיתי זה חשבון נפש שמביא את האדם להתקדמות. ראינו שאדם צריך לדעת שהחטאים שלו זה מקרה, זה נפילה, זה לא נפילה, זה הרי. המהות שלו טוב. אז הוא מבין שהמהות שלו טוב, ופה היה פה איזשהו מקרה, אז הוא יכול לתקן את עצמו. אבל אם הוא חושב שהחטא שלו זה המהות שלו, אז הוא לא יכול לצאת מזה. זה ראינו בשיעור הקודם, זה דבר מאוד מאוד עמוק שלימד אותנו הרב קוק. היום הוא מלמד אותנו דבר נוסף. כן? תדע לך שאתה עושה את החשבון נפש. אז החשבון נפש, איך עושים אותו? מה צריך להיות? ומה אני עשיתי? הייתי צריך ללמוד 3 שעות ביום. מה למדתי? 0.5 שעה. אוי ואי ואי, אני לא בסדר. כן? הייתי צריך לעזור להורים שלי, או לבקר 5 חולים, 10 חולים. לקחתי רק אחד. אני ממש לא שווה כלום, פה היה לי, אני החלטתי שאני לא אריב לעולם, מישהו אמר לי מילה שלא צריך, וכעסתי נורא. אז בין מה שאני רוצה להיות, ובין מה שאני, יש פער גדול. אז זה החשבון, החשבון נפש, זה החשבון נפש, זה לעשות מה שאני צריך להיות ומה שאני. ואלא רק צריך לעשות את זה בצורה שיקדם אותי, לא בצורה שלא יקדם אותי. עכשיו מלמד אותנו החכם הזה, שמי שהיה חושב, שנגיד, הוא חושב שמדרגה של הרב אני יוצאת בלימוד תורה. אז הוא מנסה, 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 מנסה. לא. מסכן, לא יגיע לעולם. אם היה רוצה להיות, אומרים, שלא זוכר איזה רב אמר, כשאדם מגיע למעלה, אז הרב זושה אומרים שהוא אמר, לא ישאלו אותי למה לא הייתי משה רבינו, אלא לא ישאלו אותי למה לא הייתי רבי זושה. זה הבנה ראשונה בדברי החכם. לא תיפרד הדאגה ממי שרוצה לעלות מעלה שהיא למעלה ממנו. אבל הרב קור מסביר את זה בצורה אחרת לגמרי. איך שעדת, מה המעלה של אדם? אתה בדיוק נוגע בנקודה. כי אם אתה לוקח את המשפט הזה, איך שהסברתי אותו עכשיו, אז בן אדם לא יתקדם, כן? הוא לא יתקדם. איפה אני? אני פה, כן? זה המדרגה שלי. אתם רוצים שאני אלמד חצי יותר? לא יכול, זה המדרגה שלי. אם אני ארצה להיות מדרגה יותר גבוהה, אני בייאוש. אז אני מסתפק מה שאני. לכן הרב קוק לא מסביר את המשפט של החכם ככה. אומר, זה הבנה לא נכונה של המשפט. והוא מסביר את זה בצורה עמוקה כל כך יפה. אנחנו נקרא. הכלל שאינו מוצא מנוחתו לנפשו, מפני שלא השיג את המעלה שהיא רחוקה. יש לו מעלה שהיא רחוקה, הוא לא השיג אותה, אז הוא עצוב. וזאת היא מדרה,
ואין לא נמצאת באדם כי מצד חיסרון דעת, שזה עוצם לקורת רוח בעצמו, לא ימצא רק מתוך שאין לו תורח להשכיל מהי זאת המעלה. זאת אומרת, הבעיה הוא שבן אדם לא הגדיר בצורה ברורה לאיזה מעלה הוא רוצה להגיע ומה הדרכים להגיע אליה. הוא אומר, אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות קדוש. מה זאת אומרת? הוא לא יכול להיות צדיק, לא קדוש ולא תלמיד חכם, זה דברים שהם מופשטים, ואז הוא אף פעם לא יוכל להגיע לזה. שהוא דורש מנפשו, מתעצב על נימנע, מהו גדרה אמיתי ותנאיה, הוא לא יודע את הגדרים התנאים שלה. אם היה מתיישב בזה, אם היה מתיישב, באמת, הוא לא רוצה להישאר איפה שהוא נמצא, כמו שהסברנו, הטעות בהבנת דברי החכם. אם היה מתיישב בזה, כבר הייתה נפשו מהירה באור הדעת הזה, והייתה משתלמת באור שמחה וקורת רוח של טוב לב, ושממילא היו מתגלים לו הדרכים הולכים לקנות את מצב השלמות הנכסם, וכיוון שאדם בא על דרך כבושה, ופוסק מלבבו עצב גדול, אף על פי שלא הגיע עדיין למחוז חפצו. הסבר של הדברים של הרב קוק הם כאלה. אם אני לא מדבר להיות צדיק, להיות תלמיד חכם, להיות חסיד עליון, אלא אני מתאר לעצמי איזשהו מדרגה. ואני מתאר לעצמי את הדרכים להגיע למדרגה זו. אז ברגע שאני מתאר את הדברים, מה אני? אני אתאר דבר שאני מסוגל אליו. אני לא אדבר, אני לא אחשוב, אין? אתה נגיד עכבר. אף פעם עכבר לא חשב לעשות קפיץ לעוף, אין? זה לא שייך לו. מה חושב עכבר? אין? איך לתפוס את האוכל שלו? אין? אז הוא גדל, יוכל לתפוס אפילו קצת יותר רחוק, ואז הוא שם לעצמו מטרה והדרכים להגיע לזה. ככה אדם. אדם, אם הוא חושב על המדרגה שהוא רוצה להגיע אליה, אז הוא לא לוקח ספר ומה שכתוב, אז אני רוצה לעשות את זה בשביל. כן? אדם נמצא, נגיד בחור ישיבה, נמצא בישיבה. כן? ואז הוא אומר לעצמו, הוא יודע שהוא לא יכול ללמוד כל השעת בלילה אחד, בכלל לא שייך. כן? זה לא שייך. אז אם המטרה שלו תמיד חכם כמו רב עובדיה, אז זהו, יגיע לייאוש. אבל הוא מתאר, אני אחשוב למה אני רוצה להגיע. ברגע שהוא חושב למה שהוא רוצה להגיע, אז הוא כבר יתאר איזשהו משהו שהוא בר השגה. כן? אני רוצה ללמוד לקום כל יום חצי שעה לפני התפילה. כן? זה אפשרי בסוג צורה, בינתיים יקום כל יום ואיחור, הוא רוצה להחליט. זה דבר שהוא בר השגה, ואני רוצה ללמוד כל יום חצי שעה משניות. זה דבר שהוא בר השגה, אבל מישהו אדם עדיין לא עושה את זה. אבל מה שמצייר בנפשו, וכשמצייר בנפשו את הדרכים נגיע אליו, אז הוא כבר הפך את הדבר הזה לאפשרי, אבל כפי שעדיין לא הגיע לשם. וזה מה שהכוונה של החכם, שאתה טיפה ידע גם אם מישהו רוצה לעלות מעלה שהיא למעלה ממנו, תדע לך שהכוונה היא שאתה תתאר, תעבוד, תתאר את המעלה הבא שאתה רוצה בדרכים להגיע אליה, ואז אתה תהפוך משהו שמעבר לך, אבל שעדיין זה אפשרי. כי אם זה היה לא אפשרי, לא היית מצייר לך את הדבר הזה. אז ככה. אבל כיוון שאין לו יודע מה שהוא עצמו מבקש, כשהוא לא יודע מה הוא מבקש, אי אפשר שתגלה לשום דרך להרתו הרוחנית. הוא לא יכול לקבל אור. והרי הוא יושב בחושב, דבר נפש משמים, דבר נפש הופך אותו לשממה. אל כן ייקח לו אדם זמן, יסתכל בנפשו, מה הוא מבקש לשלמותו, ובאיזה דרך יש לצייר הצלחתו. מה אני רוצה? איך אני אגיע לזה? וכיוון שיעין בזה, יפתח לו השם, השם יתברך שערי, אבל כפי שזה, הוא עדיין לא נמצא שם, אבל בגלל שהוא מתכנן להגיע שם, וזה דבר ברור, זה דבר מוגדר,
אז הוא יוכל להגיע לשם. כי טוב ישר השם, על כן יורך עתיים בדרך. באופן, לא זה, לא יהיה לו עולם חשקו אל מעלה שהיא למעלה ממנו. אם הוא עושה, כמו שאני אומר, לתאר לעצמו, לאן הוא רוצה להגיע, והדרכים להגיע, אז הוא לא ישים לעצמו מטרה שהיא בלתי אפשרית. שכיוון שהוא מכיר את המעלה, יודע את עניינה או תנאיה, שהוא אינו למעלה ממנו. אם הוא הצליח להגדיר אותה, כנראה שזה ביכולות שלו. אף כל זמן שלא יתיישב יודעתו להשכיל את תוכן מרוגשו, ותצטייר לו צורת הדבר רק בגולמה, בצורה כללית, יוכל לבקש משהו למעלה ממנו הרבה, וכן הוא בדאגה בעצם. וגם מה שלא יהיה למעלה ממנו, אפילו מה שלא למעלה ממנו, אם לא עשה ככה ויחשוב שזה למעלה ממנו, דברר לו על תביעת נפשו, יבלו עיונו למעלה ממנו שתביעו לדאגה. אם כן הרצון להגיע למשהו לא מוגדר למעלה ממך, הוא ימנע ממך להתקדם את הדבר שאתה כאן יכול להגיע אליו. זה דברים יפים שבטל לנו פה הרב. אני חושב שכל אדם הוא נמצא באיזשהו תחום מסוים. יפה. הוא צריך להגיע לתחום הגבוה שלו. יפה. לא שהוא יקפוץ כמה דרגות. נכון, שהם לא שלו. נכון מאוד, בדיוק. זה אומר להגדיר לעצמך משהו, דבר מסוים, לא משהו באוויר. לא, כאילו, נגיד שאתה רוצה להיות הרב עובדיה. אתה אומר, אוקיי, אז אני צריך ללמוד עכשיו 10 שנים שעת, פוסקים, אתה אומר, טוב, אין לי זמן, אני צריך להתפרנס, ואני צריך, אני לא יודע, זה לא מעשי, זה לא בר השגה, כפי שאתה אומר. אז הוא לא יתייש, הוא אומר, תשמע, אני לא יכול להגיע לזה, אז בואו נציב מטרה שאני, לפי התנאים, לפי ההגדרה, אני מצליח להגיע אליה. זאת אומרת, אני צריך להגיד זמן, אני צריך לזה. זה הכוונה, זאת אומרת, גם אם תחליט להיות עכשיו, לא משנה מה, שלא אם אתה תצליח, ברמה מה. הגדרה, ברגע שאדם מגדיר, אז הוא מגדיר משהו, משהו שביכולת שלו, אחרת הוא לא היה מגדיר. תודה רבה.